שלום לכולם, אני אמיר טרנר ואני מאוד אוהב לחסוך כסף. בדקתי בשנים האחרונות הרבה חסכני דלק ומצאתי משהו שהוא מאוד מעניין ואטרקטיבי. יש חסכן שחוסך הרבה כסף ואפשר לקבל אותו לחודש ניסיון ברכב. חוסך בין 10 ל-20% מצריכת הדלק של הרכב, או דלק או סולר, ויש התחייבות של החברה. לא חסכתם, לא שילמתם. איך זה חוסך? החסכן יוצר מערבולת אוויר בתוך תא הבעירה של המנוע, והוא יוצר את השיפור בבעירה. עכשיו, לדוגמה פשוטה מאוד, כשעושים מנגל פחמים צריך לנפנף מערבולת אוויר לתוך הפחמים בשביל לשפר את הבעירה, אחרת הבשר יהיה מוכן בעוד יומיים. פשוט מאוד, מערבולת של אוויר משפרת כל סוג של בעירה שיש, גם בעירה של סולר או דלק ברכב, וכך נוצר החיסכון. אז מה היה לנו כאן? אתם יכולים לחסוך בין 10 ל-20% מצריכת הדלק של הרכב, אתם בודקים, לא חסכתם, לא שילמתם, וההחזר השקעה הוא תוך 3 חודשים. אתם רוצים לבדוק כמה כסף אתם יכולים לחסוך אצלכם ברכב? התקשרו לטלפון 0526 50 66 92 ואשמח לעזור לכם לחסוך הרבה כסף.